יאללה, תסתובב. בוא נראה מה זה הופך לי את התמונה. מה? תסתכל ככה. נו. יאמה. הגופו מתהפך. חזק. איך תסתכל טוב. יאללה, מה? רגע. רגע, יכולים לעצור אותי על התארלסות ככה? יכולים לעשות הכל. שום דבר, איתך אף אחד לא יכול לדבר. I'm playing the game, boom boom bam boom boom bam one that will take me to my heaven. I'm waiting for the rain to wash who I am. I'm playing the game, boom boom bam boom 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 bam. The one that will take me to my end. I'm waiting for the rain to wash my hands. מה זה? לפני שנייה נגעתי בגב הכל היה רטוב, עכשיו אני נוגע הכל יבש. נכון? כי עברה שנייה. מה זה הדבר הזה? תוך שנייה הכל התייבש, אתה בא להגיד לי? אולי. I'm playing the game. זה הולך. Take me now to the city of the future. Everybody's happy and I'm feeling I'm out. The feelings of your future. באזור 306. מה זה מהישנים זה? יצא עם המגעיל זה למכונית זהב. בחיים לא הייתי קונה למכונית זהב, בחיים. זה של עין. די סלם, תראו שאתה לא פה כל יום חמישי. מה יש לי פה כל יום חמישי? נמצאים לפה עם דני. איזה רוח, לא ישמעו כלום. לא צריך לשמוע. מה צריך? לא יודע, לראות. תביא מה זה נראה. זה באוטו, תעצור אותו. איפה אמא שלך חושבת שאתה? חלמתי להצים לסיבוב. סיבוב. בוא נגיד, הייתי אומר להצים לסיבוב בני לי, לא הייתי פה עכשיו. איפה היית? יושב. בסדר. גם אני לא באמת להגיד להורים שלי שאני בני לי. ממש מרשים לך הכל אבל. אין לי מה לחפש פה כאילו. אתה ילד שטחים. אני הרבה בשטחים. יודעים שאתה משהו בשטחים. אני שהולך לשטחים ואני אומר לאמא שלי אני הולך לתל אביב, אני ערף. בהתחלה שהייתי נוסע לדניאלה בכלל לא הייתה מרשה לי.